המפגש הראשון שלי עם השב"כ היה דרך אבא שלי. אבי הופיע כתובע במשפטי ריגול מאוד מפורסמים של אותה תקופה. כל הזמן היו מגיעים אליו כל מיני אנשים מוזרים, שאף פעם לא אמרו איך קוראים להם, והתעלמו ממני, ילד קטן, הייתי אז בן 10. יום אחד אבל הגיעה מכונית גדולה אמריקאית עם אנטנה ענקית, וכששאלתי את אבא שלי מי אלה, אז הוא אמר לי, אלה בלשים. לימים הסתבר לי שמי שהגיע לביתנו היה ראש השב"כ אז, עמוס מנור. אבא שלי עלה מדרום אפריקה לישראל ב-1936, בגלל שהוא לא יכול היה לשאת את שלטון האפרטהייד. הגיע לישראל, הכיר את אמי, הם נישאו פה, היה סגן אלוף בצה"ל, היה המושל הראשון של אבו גוש. ב-1952 הוא מונה לפרקליט המדינה, אמי הייתה משנה ליועץ המשפטי לממשלה, ובקיצור אפשר להגיד שהייתי ילד שמנת רחבייתי. אבי נפטר כשהייתי בן 11. לא אהבתי ללמוד. הייתה לי איזו לגיטימציה מסוימת, בגלל שהייתי יתום, ואימא שלי הייתה מאוד חולה, רוב הזמן באשפוזים, כך שיכולתי לומר שראשי לא בלימודים, אבל זה היה תירוץ טוב. יצא לי מזה דבר מצוין, אני הלכתי לאקדמיה למוזיקה בירושלים, ולמדתי מוזיקה. השירות הוא גוף מאוד מאוד מורכב, עם תחומי עשייה מאוד מגוונים. הדבר הראשון שבעצם ראש שירות צריך לעשות זה לקחת את המכונה האדירה הזו, שיש בה עוצמות בלתי רגילות. חבורה של אנשים מאוד מוכשרים, מסוננים היטב, ומה שבעצם ראש השירות הוא הופך להיות מנצח על תזמורת. בשביל זה אתה צריך חשיבה הרמונית, ואת זה קיבלתי מהמוזיקה. مرحبا أنا أم المعتقل مصطفى سامي الكردي. مرحبا. خلاص ها تكرم عينام. מי היה מאמין שיבוא יום כזה? מי שתוארו פעם כחיות דו-רגליות הפכו לשותפים רצויים. מי שירו קטיושות לגליל וחדרו לבקעה יקפידו עמנו על תנועה בטוחה בכביש 90, יריחו טבריה. מי שבשבילם היינו אנחנו, ארורים ומוקצים, מחייכים פה בחדווה. תומכי חמאס, אין להם זכר ברחובות. יום גדול בשבילם, ולוואי, יום גדול גם לנו. דקות אחדות לאחר שהועברה העיר יריחו לשליטת הפלסטינים, צעדו להם ראשי מועצת יש"ע לתוככי עיר התקלים. יש כוונה להגיע לבית הכנסת וללמוד שם, כי זאת נקודה יהודית ואנחנו לא ניטוש אותה. בלב האוטונומיה. גם אם היא בלב האוטונומיה העקומה הזאת, שבעזרת השם אני מקווה שהיא תתפורר ותהיה לעין ולאפס. השירות נערך היערכות יוצאת דופן למה שהוא ניסה לנחש כמציאות שתהיה באוסלו. ונעשתה עבודת מטה מאוד מקפת בשירות בהמון נושאים לגבי איך נערכים ואיך נעבוד באוסלו ומה יקרה שנעביר את השטחים לאחריות של הפלסטינים ואיך מה יהיה שלא נהיה בתוך השטח, איך נביא מודיעין ואיך נפעיל ואיך נעשה, איך נסכל, עד כמה אפשר לסמוך על הפלסטינים שיסתכלו, וניחשנו הרבה דברים. אף אחד מאיתנו לא ידע להגדיר, אבל אף אחד לא ידע להגדיר עבורנו. מה זה המשמעות של ריבונות משותפת ביהודה שומרון, או יהודה שומרון ועזה, שאומר שלהם יש סמכות בתחום המוניציפלי ובתחום החינוך ובתחומי השיטור, ולנו יש סמכויות בתחום הביטחון. איך האורגן הזה חי את היומיום שלו? במציאות שבה יש חיכוך גבוה מאוד בין מתנחלים לבין פלסטינאים שגרים ביישובים. ועלינו האחריות. הלילה האחרון של צה"ל בעיר עזה, ולאחר 6.5 שנים של עוצר לילה, אמש באה ההתפרקות. כשנכנסו השוטרים הפלסטינים לתוך המתקן, פרצו גם ההמונים פנימה.
דקות ארוכות נמשכו יריות השמחה ובמהלכן עזבו כוחות צה"ל במהירות את המקום. מהלילה אלפי שוטרים פלסטינים חמושים אחראים לביטחון ברצועת עזה. אלה הן החטיבות של הפתח שגורשו מלבנון. כך, בטור ארוך ובתחושה של הקלה, הסתיימו 27 שנות שלטון ישראלי ברצועת עזה. כל עוד אנחנו שלטנו בשטח, עבדנו בבית. פתאום אתה יוצא. אתה צריך לעבוד במתכונת שעובדים גופים אחרים. אמן, מוסד, שזה כבר עולם אחר לגמרי, מחייב אותך יכולות אחרות לגמרי. יותר קשה לקבל מודיעין, יותר קשה לגייס סוכנים, יותר קשה לעשות את הדברים. ומצד שני יש פה מציאות שצריך בעצם לבנות תפיסות אחרות, תורות אחרות. של איש הדמים ערפאת, בואו לארץ ישראל בתהלוכת ניצחון מאובטח על ידי מאות שוטרי וחיילי מדינת ישראל. זהו שיא של מחזה האבסורד וההשפלה שאנו עדים לו בשנה האחרונה בניצוחה של ממשלת ישראל. הממשלה מסיתה ודוחפת למלחמת אחים. אנחנו נאבקים בממשלה שמדרדרת אותנו תהומה. כל הזמן שאלנו את עצמנו איך הפלסטינים יתפקדו, עד כמה הם ירגישו מחויבים באמת להילחם בטרור. בטרור שבאזורים שהם מופקדים עליהם. ואתה מגלה שהפלסטינים לא באמת מסכלים טרור. ואם כבר מסכלים, אז איך מסכלים? האם באמת קוראים לזה טרור וזורקים את האנשים לכלא, או שמתחילה דלת המסתובבת, כמו שקראו לזה, עד נכנסים בדלת אחת ויוצאים בסיבוב של הדלת החוצה. ולאט לאט אנחנו מתחילים להתפכח, זאת אומרת, מהאופטימיות האדירה שהייתה. איך קוראים לך? אני נחשון וקסמן. החבר'ה החמאס פה חטפו אותי, הם רוצים לשחרר את האסירים שלהם, אם לא הם יהרגו אותי. אז זהו, אני מבקש מכם לעשות מה שאתם יכולים בשביל שאני אצא מפה חי. נחשון וקסמן, אחרי שהוא נכתב, איך הגענו לבית, למקום שבו הוא מוחזק בביר נבאללה? התוכנית משודרת בחסות אינפיניטי מציגה Q60 קופה. קורפו, החופשה היוונית שלי. מצאתי באשת אורס. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. הגיע אליי חשמלאי. שלום. שלום. כדי להיות רגועה, רק היית צריכה לבקש ממנו רישיון חשמלאי בתוקף. הזמנת חשמלאי. אבל לא נעים. בבקשה. חשבת שתשאלי אותו באגביות כשתכיני לו קפה. מאיר? מה? אבל לא נעים. כמה סוכר? 2. חשבת על איזו חצי בדיחה, חצי שאלה כששילמת. אז מה, מאיר, אתה מאיר בתים כבר הרבה שנים? מה? אבל לא היה לך נעים. תודה! גם כשהשריפה פרצה, היה לך לא נעים. בחוף שבו אתה לא שומע את הקריאות של המציל, תביא בחשבון שגם המציל לא ישמע את הקריאות שלך. אל תתמודד עם הים לבד. אם אין מציל, לא נכנסים. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. שידור מטורף לעומת מה שיש.
ויש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. במרחב ירושלים התחילו לחפש מחט בערימת שחת, והם פנו ביוזמת דסקאי ובניהולו של גדעון עזרא, הם הלכו על סחירות רכב במזרח ירושלים, ועלו על איש בשם ג'יהאד ירמור, שהיה חבר חמאס, שהוא שכר רכב ביום חטיפת נחשון וקסמן. ועצרנו את ג'יהאד ירמור. זה היה, אני זוכר, יום חמישי. ביום שישי בלילה, ב8 בערב, ערב שבת, נגמר תם מועד האולטימטום. وإننا زائد ذلك نطالب الحكومة الإسرائيلية بما يلي. أولا الإفراج الفوري والسريع عن زعيم حركة المقاومة الإسلامية حماس أحمد ياسين، وعن الشيخ صلاح شحادة، وعن الشيخ عبد الكريم عبيد والشيخ مصطفى ديران. ثانيا الإفراج عن جميع معتقلي كتائب الشهيد عز الدين القسام. וג'יהאד ירמור הזה עצור. כל חטאו שהוא איש חמאס ששכר רכב ביום שתואם ליום חטיפת נחשון וקסמן. ולוקחים אותו לחקירה, והוא לא יודע על מה מדברים איתו. וגדעון עזרא פונה אליי ואומר, מבקש אישור, זה סמכויות אישור של ראש שב"כ, מבקש אישור לחקור אותו בלחץ פיזי מתון. מה הנימוקים? אין נימוקים. הנימוק היחיד הוא שבעוד 24 שעות פג מועד האולטימטום, וחייו של נחשון בסכנה. מצד שני, אין לך פה מידע מודיעיני משהו. ואני לא יודע מה לעשות. מה אתה יוצאים אליי מהשלך? רואים שלי מסתכלים עליי. אני כרגע בסדר. עכשיו, אני מקווה לחזור אליכם. אם רבין נחליט לשחרר את האסירים שלי. אם לא, הם יהרגו אותי. זהו, אני מבקש מכם לעשות מה שאתם יכולים בשביל שאני אצא מפה חי. ואז אני מחליט שאני מאשר את זה. לפי לנדוי, אסור לי לאשר. כלומר, לי מותר הכל, אבל בדיעבד לא רק אני אשלם את המחיר, אם טעיתי, אלא כל הכפיפים שלי, ובראש בראשונה החוקרים. אני מצלצל לדורית בייניש, אישה מאוד רציונלית, הייתה פרקליטת המדינה, ואני אומר לה, דורית, זה וזה הסיפור, אני מאשר את זה, אבל אני הולך פה על קסקס. והיא אומרת, סגר. הוא נחקר והוא מודה על מעורבותו בחטיפה. בשעות הבוקר כבר כוחותינו סובבו את הבית, סיירת מטכ"ל עשתה בערב מבצע שלצערנו נכשל. נחשון נהרג וניר פורז, שהמפקד הכוח, נהרג גם כן. וזה היה סיפור מאוד מאוד עצוב. אבל מבחינה מודיעינית הוא היה סיפור של הצלחה מזהירה. אדוני ראש הממשלה, ערפאת, אנחנו ראינו אותו בתחילה בן ברית נגד החמאס. כלומר, חשבנו שיש לו אינטרס פוליטי מובהק, ולימים די מהר הסתבר שהוא שקרן מועד. פשוט כל הזמן המלעיזים טוענים שהוא עבד עלינו בעיניים. הוא לא עבד עלינו בעיניים, הרי כל דבר שהוא אמר יכולנו לוודא בעוד 10 אמצעים מודיעיניים אחרים. זה לא ישבנו מולו ומה שהוא אמר, אמרנו אמן. וצריך לזכור, ביסודם של דברים, זה שרבין עצמו היה מאוד מאוד חשדן כלפי ערפאת. היה מפגש מאוד מעניין.
רבין ביקש מיאסר ערפאת להיפגש עם ראשי הביטחון הפלסטינים. המהלך של רבין במפגש הזה נועד לתת להם את התובנה מה זה נקרא במדינה, או במדינה שבדרך, מה זה נקרא שהשלטון מאפשר לגורמים אחרים לפעול במקביל אליו. הוא נתן להם את הדוגמה של אלטלנה אצלנו, על ההנחיות של בן גוריון ועל הירי בסופו של דבר וההטבעה של אלטלנה, כדי לא לאפשר לשום גוף שהוא לא גוף ממלכתי נטו להצטייד בנשק. נשק זה צבא. הוא אמר, יגיע היום שתהיה לכם האלטלנה שלכם, והאופן שבו תפעלו מול האלטלנה שלכם, זה יהיה האופן שבו תדעו האם אתם בדרך למדינה או שאתם נשארתם ארגון הטרור. האוטובוס הראשון שהייתי בו היה קו 5, 1994, פיגוע ההתאבדות הראשון בתוך תל אביב, ואני לא אשכח את הדבר הזה. פעם ראשונה שהרגשתי שאני לא מצליח לנתק את עצמי מהחיזיון הזה, של הסירחון של הגופות הנשרפות. לא אשכח את זה. אינני זוכר פיגוע שבו נהרגו מספר כה רב של ישראלים מאז אוטובוס הדמים ב-1978. מאז נכנס החמאס לפעילות קיצונית נגדנו, היינו עדים לפחות ל-12 מקרי טרור של מתאבדים. החמאס הכריז זה תקופה ארוכה מלחמת חורמה נגד תהליך השלום. מול החמאס יש לנו מלחמה קשה ביותר. זה ארגון ממודר קיצוני. זה ממשיך עם הפיגוע הנורא בצומת בית ליד וליד הבורסה ובקו 18 בירושלים. התחושה בשירות, כל פעם שמתרחש פיגוע שאתה לא מצליח למנוע, זו תחושה מאוד קשה של כישלון, של אכזבה. בטח ככל שהפיגוע גדול יותר. תחושה מאוד קשה של אכזבה, איך לא מנענו את זה. אני חושב שזו הייתה נקודת השפל הכי קשה שהשירות היה, שאני יכול לזכור אותה מ-32 שנותיי בארגון. אומר בפשטות, אילו היינו נוהגים לפי דקדוקי ועדת לנדאו בחקירת אנשי חמאס, לא היינו מגיעים להימצאו של נחשון וקסמן בביר נבלה. אני רוצה שתהיה בידי האפשרות לעצור מנהלית ללא בלבולים משפטיים מורכבים את מנהיגי החמאס בשטחים שנתונים לשלטוננו, את פעיליו. ככל שרבו פיגועי ההתאבדות, ככל שהחמאס תפס את המקום המרכזי מבחינת פיגועים, הצורך להשתמש בלחץ פיזי מתון התגבר. חקירות של אנשי חמאס, ג'יהאד איסלאמי, הם הרבה יותר קשות. אדם שמוכן להקריב את חייו, בין אם הוא עושה את זה למען הבתולות בגן עדן ובין אם לא, אין לו מה להפסיד. מקרים מסתבכים כשיש לך מה שנקרא פצצה מתקתקת. שמע, היה מקרה בפתח תקווה. אני זוכר, התקבל מידע חד משמעי, איפשהו בסביבות 2 לפנות בוקר, שמחבל משכם נדמה לי,
נמצא באזור המרכז ואמור לשים מטען בתחנת אוטובוס, והמטען אמור להיות מופעל בסלולר משכם. ועכשיו עם זה אתה מתחיל את העבודה. יוצאים לשטח, מחפשים מישהו שעונה לפרופיל שמסתובב בשעות כאלה, אין הרבה אנשים. עוצרים אותו איפשהו לקראת 4 לפנות בוקר, אוטובוסים מתחילים לנסוע ב-6 בבוקר, ועכשיו אתה צריך לדעת באיזה תחנה. בין 4 ל-6, זה מה שיש לך עם הנחקר לעשות. אם הנחקר בא ואומר לך, שמע, טעיתי, חטאתי, פשעתי, המטען נמצא במקום אחד, בסדר גמור. זה לצערי לא המצב שקורה. הוא יודע שבתוך שעתיים, אם הוא מחזיק מעמד, המטען יופעל, והוא יצא גדול מול מפעיליו. ממילא הרי הוא הולך להישפט על הנחת מטען. אתה מוכרח להגיע למצב שאתה לוקח את האיש, מגדיר אותו, מה שנקרא, נחקר תחת הגנת הצורך, שזה בשפה עממית פצצה מתקתקת, ומאפשר לחוקרים לקיים חקירה בצורה קצת יותר אגרסיבית. קצת, לא... אתה לא תולה אותו עם הרגליים למעלה והראש למטה, כדי להגיע למצב שהוא ייתן את המיקום של הפצצה. ברוב המקרים, כשמתחילה החקירה, והוא מבין שזו חקירה אחרת, הם בדרך כלל נפתחים כבר בשלב הזה. בדרך כלל, לא תמיד. במקרה הזה, תוך שעה של חקירה, והתחילו להפעיל קצת אמצעים פיזיים, לא משמעותיים, לא דרמטיים. הנחקר הבין שפה זה כבר לא הולך להיות משחק רגיל, ובאמת הוביל אותם, הגיעו, אני חושב, למטען חצי שעה לפני שהאוטובוסים התחילו לנסוע, והצילו חיים, אני לא יודע אפילו לומר כמה. חריזת ציווה במותו חשיפה של אחד מסודות המדינה, שיטת חקירה של השב"כ. חקירתו של עבד סמט חריזת החלה בשבת שעברה בבוקר במתקן של השב"כ במגרש הרוסין. כשהגיע העציר, בדק אותו חובש של המשטרה וקבע שהוא בריא. חריזת נחקר שעות אחדות והובהל לבית החולים עם בצקת במוח במצב סופני. הוא נפטר בהדסה עין כרם ביום שלישי לפנות בוקר. בשב"כ מכחישים את הטענה שחריזת עונה, אבל הפתולוג הסקוטי אמר עוד כי ניתח פעמים אחדות בישראל, והפעם אין ספק. הוא טולטל, ומה שקרה לו זה באפקט התינוק, זה פגע לו במוח והוא כתוצאה מכך מת. וכתוצאה מכך התפתחו ויכוחים מרים בין ראש השב"כ, אנוכי, לבין מיכאל בן יאיר, היועץ המשפטי לממשלה, שחשב שזה לא מוסרי וזה לא אתי ואסור להשתמש בזה. מנגד, אני אמרתי, אם לא נשתמש בזה, אז אם היום אנחנו מסכלים 90% מפיגועי ההתאבדות, נסכל 70% מפיגועי ההתאבדות. ומשמעות ישראלים מתים. ובתווך ישב ראש ממשלה שצריך להחליט, וזה הוציא אותו מדעתו הדיונים והישיבות האלה, דעתו של רבין הייתה ברורה בדברים האלה, ופעם אחת הוא אפילו התרגז וקם אדום כולו וצעק על בן יאיר, כל הזמן אתה אומר לי מה אסור לי לעשות, תגיד לי פעם אחת מה מותר לי לעשות, כן? זה היה עניין מאוד טעון, ובאיזשהו שלב זה פרץ לתקשורת. בעקבות סיפור של פיגוע ברמת אשכול, פיגוע התאבדות ברמת אשכול, נחקר שהיה בידיו מידע על הפיגוע המתוכנן הזה, בגלל נוהלי החקירה אסור היה לנו לנקוט כלפיו בלחץ פיזי מתון. אחרי הפיגוע הזה טיפלנו אותו ועצרנו את כל החוליה והשגנו המון מידע. יחי היה שם גם אחרי הפיגוע הזה. רבין הוא איש ביטחון בכל רמ"ח איבריו, הוא לא אחד שצריך להסביר לו כשאנחנו באים ואומרים לו אין לנו כלים על מנת לתת ביטחון. הוא מבין את זה מצוין. ולמרות זאת, אני חושב שהוא מבין עד כמה המהלך הזה הוא חשוב. זאת אומרת, ברור לו לגמרי שאת הגשר הזה צריך לחצות.
והוא חי בדילמה הזאת. שמע, אני ראיתי את הפנים שלו. אתה רואה שהוא מבין את עוצמת הבעיה. אתה רואה שהוא נקרא, אבל הוא קיבל החלטה. אני חושב שהוא הבין יותר טוב מכל אחד אחר. יותר טוב מהרמטכ"ל. בטח יותר טוב מכל חברי הקבינט שלו. את הבעיה הביטחונית, אבל הוא הבין גם את ההזדמנות המדינית. Every place in the land of the prophets, every name is an integral part of our heritage of thousands of years, of the divine promise to us and to our descendants. But we are not alone here on this soil, in this land. And so we are sharing this good earth today with the Palestinian people. הבוקר ב9:20 שוב היכה הטרור, צומת בית ליד. כבכל יום ראשון בבוקר ממתינים כאן בתחנות ההסעה עשרות חיילים. מטען חבלה מספר 1 מתפוצץ בקיר המזרחי מחוץ למזנון. הקיר הפונה לכיוון טול כרם. 3 דקות בלבד חולפות, חיילי היחידה המיוחדת האמורים להבטח את הצומת חשים למקום הפיגוע. שם ערב להם המוות. פיצוץ מספר 2. ראש הממשלה ושר הביטחון עוזב את ישיבת הממשלה ומגיע במסוק להתעדכן. מפגינים ראשונים שמתקבצים, מפנים אליו חיצי ביקורת, אפילו קללות ונאצות. יחי היה שם גם מאחורי הפיגוע הזה, והצלחנו לעלות על כך שהוא הצליח לברוח לרצועת עזה. אני בא לערפאת ואני אומר לו, יחי עייש, המהנדס נמצא אצלך. באמת, לא ידעתי, נבדוק. והוא בודק, אחרי 3 ימים, אני הולך אליו, והוא אומר לי, בדקתי, הוא בסודן. טוב, אז אני מספר לרבין. אז רבין תופס קריזה ונוסע לערפאת. נפגשים במעבר ארז, והוא צורח על ערפאת. הוא אומר לו, אני יודע שהוא אצלך, ואם אתה לא תמצא אותו ולא תסגיר לנו אותו, אני מפרק את כל ההסכם הזה, אני מכניס את עזה למצור. וערפאת בשלו, הוא בסודן, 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 בסודן. זו תקופה מאוד מאוד מתוחה וקשה. מצד אחד יש לך את ערפאת שאתה כבר לא יודע אם לבלוע או להקיא, ויש לך את הפיגועים. והפיגועים, פיגועים קשים אחד אחרי השני. ומצידו השני באמת נמצא הימין, הייתי אומר הימין המתון והשפוי ועד הימין הקיצוני, בהתנגדות נחרצת להמשך תהליך אוסלו. עיקר ההתנגדות לתהליך הייתה בקרב הציבור האמוני. אותם אנשים שהובילו את זה, הם סימנו לעצמם גם מטרה, והמטרה הייתה קודם כל ראש הממשלה יצחק רבין. הסתה הייתה ממוקדת בעיקר בו. הזו של הימין בישראל לא הייתה חשאית. לא צריך ראש שב"כ שיתרגם לעברית את דבריהם של ביבי נתניהו או אריק שרון על המרפסת בכיכר ציון. ראש האופוזיציה. לא
צריך את ראש שב"כ שיסביר לציבור בישראל מה המשמעות של ארון מתים בהלוויה המדומה ברעננה. זו הוצאנו תנועת מרי אזרחית מגייסת את העם למאבק למען ארץ ישראל. צל הרחוב הפך להמנון שידורי הרדיו הפיראטיים שהקימו חברי זוהר צל. ובעזרת השם הסוף שלהם קרוב. בסביבות יולי-אוגוסט 95 אני מתחיל להרגיש שיש לנו פה צמיחה של פוטנציאל לרצח ראש ממשלה. הלכתי לרבין, ביקש ממנו רשות לעשות שני דברים. הדבר הראשון היה להיפגש עם המנהיגות הפוליטית, שזה ביבי נתניהו, אריק שרון. עם כל אחד קיימתי פגישה אישית במשרדו בכנסת, ודיברתי איתו על זה. אמרתי, תשמע, אתה מדבר על המרפסת, אני לא חושב, לא מעלה על דעתי שיש לך איזושהי מחשבה מה עלול לקרות. אתה משתמש במילה רצח. כן. את ההפגנה הזאת ארגנו מועצת יש"ע ביחד עם הליכוד. אבל השתתפו בה אנשי ימין מכל הגוונים. תנועת זו ארצנו קראה לפעיליה להצטרף להפגנה. אנשי כך, שמנו אולי רק כמה עשרות, חילקו את התמונה הזאת. הצלחתם להוציא את הסמל של מכוניתו של רבין, לתלוש את הסמל? סמל הוא סמל, ונסמל שכמו שאנחנו הגענו לסמל הזה, אנחנו יכולים להגיע לרבין. אפשר לתקוף את המכוניתו של ראש הממשלה, אפשר לתקוף שר ולהסתובב כך חופשי. כאשר ראש הממשלה עושה דברים כאלה חמורים, אני חושב שבהחלט אפשר לעשות מעשים חמורים נגדו. הניסיונות לתקיפה פיזית הובילו אותנו למסקנה שצריך להגן על ראש הממשלה מפני אלימות, סתם מישהו שיעבור ובלהט האירוע יירק עליו או יכה בו בבקר. ואז העסק מתחיל להיות יותר ויותר חם. היה ניסיון תקיפה הזה במכון וינגייט. אחרי וינגייט אני בא אליו ואני אומר לו, תשמע יצחק, זה לא עובד כך. בסוף יפגעו בך. אני לא יודע אם יראו בך, אבל יכולים לפגוע בך. אני מבקש שתתחיל ללכת עם אפוד מגן ולנסוע במכונית המשוריינת ונתחיל להגביר הבטחה סביבך. ובעיקר לסנן את האירועים, כלומר לא לכל דבר אתה צריך להגיע. אז אני חוטף מנוביש, אני הפלמחניק, לא אלך עם אפוד מגן, יהודי פה לא יפגע בי. אתה בעצם כמו הקאטו
שבא ומטריע בשער כל הזמן, זה הולך לקרות, זה הולך לקרות. מה אופרטיבית אתה עושה? תראה, אופרטיבית, ההבטחה סביב ראש הממשלה ניסינו להגביר כמידת הסכמתו. לרבנים אתה פונה? כן, אני נפגש עם רבנים, אני נפגש עם ראשי מועצת יש"ע, ואנחנו מדברים בדיוק על הדברים האלה. על הסתה והמרדה. מה אומרים לך הרבנים האלה? לא מחצרנו, לא מדברנו, לא מפה, לא משם. אף אחד לא מסכים איתי, אמר כך. אין זכות לממשלה לכפות על העם דברים שהם בניגוד לתורה ולהלכה. מישהו מוסר קרקע או גופים של ישראל, כל הקודם להורגו זכה. לשון הרמב"ם, מה ראה לך? אבל אני לא זכיתי. מה זאת אומרת לא זכיתי? משום שהוא עדיין חי. אנשים שמסכנים את החיים של עם ישראל, דינה על פי ההלכה, דמם מותר. רבין בכבודו ובעצמו. הוא זה שיהיה לו כדור בראש מיהודי. ראש הממשלה יצחק רבין מגיע לכיכר מלכי ישראל. טבעת הדוקה של אנשי ביטחון מקיפה אותו. עכשיו תעזוב אותי, מה אתם רוצים ממני? זה מדינה דמוקרטית. האם אתה חושש באופן אישי? אני מרגיש טוב ובטוח בקרב עם ישראל. גם שיש תופעות שליליות. עברתי מספיק בשירותי הצבאי לא לחשוש מדברים כאלה. יש התחסדות בדבריו של ביבי נתניהו כאילו הוא מגנה את מעשיהם של הימין? תשאלי אותו. אני מאמין שיש סיכוי לשלום, סיכוי גדול, וחייבים לנצל אותו. ואתם כאן, בהתייצבותכם בעצרת הזאת, מוכיחים שהעם באמת רוצה בשלום, ומתנגד לאלימות. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. נסעתי לפריז בשליחות שמי שכפה אותה עליי זה רבין. מוצאי שבת אני מקבל טלפון מהרלה שלי שאומר לי שרבין נפצע. הייתי בשוק כמובן, אבל אתה מוקף אנשים, אתה חייב לתפקד. ברמה האישית, למעשה עד שישבתי במטוס החשוך בלילה, בטיסה לתל אביב, עכשיו זו פעם ראשונה שחלחל לליבי מה שהיה לי במוח. מזלי שהיה לי את הטיסה הזו, שזה 4 שעות, אפילו יותר, 2 עם עצמך, אז אני סתם יושב עם עצמי. ואני מודה לאלוהים לפחות על 4 שעות האלה, בגלל שהייתה לי את האפשרות לעכל את האובדן של איש, באמת מבחינתי איש יוצא דופן. As long as I live, I'll be proud to have known him, to have worked with him as a brother and as a friend and as a man. Our deepest sympathies as we share together
this moment of remembrance and commitment to continue our struggle for the future of generations to come, as did Ishaq Rabin. The American people mourn with you in the loss of your leader, and I mourn with you, for he was my partner and friend. Every moment we shared was a joy because he was a good man, and an inspiration because he was also a great man. And shalom, Javier. אני יודעת שאנשים מדברים במונחים של אסון לאומי, אבל איך תנסה לנחם עם שלם, או לשתף אותו בכאב הפרטי שלך, כשסבתא לא מפסיקה לבכות? סבא, אתה היית, ואותך, הגיבור שלנו. והנה אתה, הגיבור הנצחי שלי, קר ובודד, ואיני יכולה לעשות דבר להצילך. אתה כל כך נהדר. בלית ברירה אני נפרדת ממך, גיבור, ומבקשת ממך שתנוח על משכבך בשלום, ושתחשוב ותתגעגע אלינו. כי אנחנו פה למטה אוהבים אותך המון. ומשיירת מלאכי שמיים שמלווים אותך עכשיו, אני מבקשת שישמרו עליך. ושישמרו עליך טוב, כי אתה ראוי למשמר שכזה. אנחנו אוהבים אותך, סבא, תמיד. המשמר יעבור לדום. משמר דום. אתם מכים על חטא היום. הלוא כל הקיצונים, הפנאטים, יוצאים בעצם מהציונות הדתית, מבית המדרש שלכם. מועצת יש"ע היא גוף רחב שיש בו גורמים דתיים, חילוניים, חרדים. אני לא מכה על חטא, אני חושב שעשינו את חובותינו כאזרחים במדינת ישראל שמייצגים את חצי העם. פתאום ראיתי חברה ישראלית אחרת. אני לא הייתי ער לעוצמת השסע והשנאה, לפערים שיש בינינו. איך אנחנו רואים את העתיד שלנו? מה המכנה המשותף שבעצם קיים כשאנחנו חיים פה, או מה באנו לעשות, מה באנו להיות פה בכלל במקום הזה. זה דברים היו לי כאילו מובנים מאליהם, והכל קרס. רצח רבין קטע את התקווה. הוא הראה בצורה הברורה ביותר שמתנקש קטן, מושתן, עם אקדח שבקושי יורה, יכול לקטוע תקווה שלמה, תהליך שלם, יכול לשנות כיוון. אני מקים ועדת בדיקה של 3 ראשי אגפים בשירות, שעושה, נבקש מהם דוח תוך 3 ימים, אני מדווח לממשלה שהקמתי את הוועדה, הם באמת תוך 3 ימים נותנים לי דוח. מה הוועדה אומרת? כישלון חרוץ של מערך האבטחה. הכדור השני היה אמור להיערות על ידי אחד המאבטחים. ראש הממשלה ירד מוקף ב5 מאבטחים. מפתח שישי היה ליד הדלת של האוטו. איש מהם לא ירה. כולם היו במרחק של 1-2 מטר מהרוצח. אני לא מדבר על זה שאיך הרוצח הצליח להגיע מאחורי גבו של רבין. אני מדבר על שלב הלחימה. בוא נניח עשה זאת. ירה כדור ראשון, מה זה? 3 מאבטחים יכלו להכניס לו כל אחד כדור בראש. ובפועל הוא יורה 5 כדורים. ועוד פוצע מאבטח. וזה פשלה. הוא יורה 5? אני חשבתי כאן שזה 3.
לא, הוא יורה סך כל 5 כדורים. כדור אחד פוגע בזרוע של יורם. אומר יגאל עמיר בעדות שלו, שאם עינו של מאבטח הייתה צדה את עינו, הוא לא היה שולף את האקדח. זה אומר הכל, חד משמעי. מכל העדויות אני מאמין לעדות אחת, וזו העדות של יגאל עמיר. יגאל עמיר לא בא עם תעודה של שוטר, תעודה מזויפת של שוטר. הוא לא בא עם כלום. הוא עזב את הבית, הוא הלך להתפלל, הוא היה בטוח שהוא לא חוצה מזה בחיים. והוא בא לשם, ובקלי קלוטו, הוא מצליח להיכנס לתוך האזור הסטרילי ולהתיישב שם על העציץ. והוא יושב שם, ואיש לא שואל אותו, אף שוטר, אף אחד לא מדבר איתו. לאף אחד, ואני בדקתי את זה מאבטח, לא עבר בראש האפשרות שיהודי יבוא לרצוח ראש ממשלה, וזה למרות... בפקודת המבצע? שבפקודת המבצע זה מופיע כדפה, כדרך פעולה אפשרית. אף אחד... תימני? שתימני מקורזן. יבוא ויכול לרצוח את ראש ממשלה. אבל זה לא נכנס, צריך לזכור, זו מערכת שלמה של שוטרים ואנשי שב"כ, שמשוכנעים שרק ערבי יבוא להרוג את ראש הממשלה, ובטח לא יהודי. אני מחליט, התייעצות עם אשתי, שאני לוקח אחריות מיניסטריאלית ומגיש מכתב התפטרות, וזה עשיתי מיד אחרי הדוח. מה היא אומרת לך? היא מנסה להחזיק אותי בחיים. היה תקופה מאוד קשה. לאה רבין עוזרת לכם, נכון? לאה רבין? לאה רבין חברה מאוד טובה. חודשים כלומר, עד יום מותה אני הייתי בקשר מאוד הדוק איתה. קשה לך הפגישה הראשונה איתה? מאוד, כל פגישה קשה. שהיא הופכת להיות פגישה מאוד אישית. גם עבורה וגם עבורי. וזהו, אבל בסוף אתה לבד. כן. אין מה לעשות. כשאתה מגיע בביתה בלילה... כן, עד שאתה מגיע הביתה, אני זוכר, הנסיעות האינסופיות האלה, הייתי נוסע עם הנהג שלי, מגיע הביתה ב1, יוצא ב5, כן. בכלל, ממילא, וה4 שעות האלה זה הדבר הכי מאיים שיש לך, כן. אין לך עבודה ל4 שעות, זה רמות. זהו. אני הסברתי לפרס שלא יעזור לו כלום. והפרס אמר לי, מה פתאום איפה אתה ראש שב"כ ואיפה המאבטחים האלה ומה פתאום, ואני לא מוכן לשמוע על זה ואל תתפטר. ואני אמרתי ששום דבר לא ייפסק, מכל השדים סביב השירות ייפסק רק ביום שנתפטר. עד אז ישתו את דמו של השירות, ואי אפשר להרשות את זה לעצמנו, בכלל שעדיין האוטובוסים ממשיכים להתפוצץ, והכל... אז אמר לי פרס, בסדר, אני מבין את השיקולים שלך, אבל בינתיים תמשיך. ואני מצד אחד צריך לתפקד כראש שירות, ממשיך לבוא לכל דיון מדיני, ישיבות ממשלה, לצאת למבצעים, לקבל החלטות, חקירות, טלטולים, לא טלטולים. ומצד שני מתחיל סיפור ועדת חקירה, ועדת שמגר. שבועיים לאחר הרצח מתכנסת ועדת החקירה הממלכתית. הבוקר לפני תחילת הדיונים אפשרות לצילום. בראש הוועדה הנשיא לשעבר של בית המשפט העליון, השופט מאיר שמגר, מימינו דיקן הפקולטה למשפטים מאוניברסיטת תל אביב, הפרופסור אריאל רוזנצבי, ומשמאלו אלוף במילואים לשעבר ראש המוסד, צבי זמיר. שיטת ההבטחה של השב"כ בכיכר רבין היא מקור המחדל, קובעת ועדת שמגר. ראש אגף ההבטחה, ראש היחידה להבטחת אישים וראש ענף מבצעים, כולם אחראים במשרין לכישלון. רצח רבין זה לא כישלון רק של מערך ההבטחה. רצח רבין הוא כשל מודיעיני, לא פחות. שירות ביטחון כללי, מודיעינית, היה מאוד קרוב ליגאל עמיר. שירות ביטחון כללי הפעיל סוכנים שפגשו את יגאל עמיר. שירות ביטחון כללי קיבל מידע על התימני הקטן שאומר בשירותים שהוא ירצח את רבין. הלוי, אתה יודע על מי אני מדבר. בוא תספר לי את הסיפור שלו. למה? טוב, מה, אני לא היסטוריון.
תראה, אני יכול להגיד לך, הלוי, מבחינתי זה סיפור שאתה יכול לבוא ולומר עד איפה אתה מאמין ועד איפה לא. אתה מדבר על סמל מודיעין פיקוד מרכז שבא ביוזמתו. מה הוא מספר? הוא מספר שהוא שמע שיחה בשירותים של התחנה המרכזית בתל אביב בין שני אנשים. הוא ישב בתוך התא והוא שמע אנשים שמשתינים בחוץ שמדברים על רצח אפשרי של ראש הממשלה. תימני מקורזל? תימני מקורזל. אז זה שכולנו אחרי מעשה יודעים שיגאל עמיר הוא גם תימני וגם מקורזל, מה אתה יכול לעשות עם המידע הזה לפני יגאל עמיר? לפני שאתה יודע שזה יגאל עמיר. האם אתה עוצר את כל התימנים או רק את התימנים המקורזלים? לא, אתה מטלטל את הלוי. אתה מטלטל את הלוי, זה בטוח. היום. אבל אז אין לך סיבה. אני טוען שהדברים האלה הם היו נבדקים לעומק. ולפחות תפיסתית אני חושב שבדקנו דברים מהסוג הזה במקומות אחרים בשירות באותם שנים. יכול להיות שזה היה נותן לנו סיכוי מסוים למנוע את זה, אולי להרתיע את יגאל עמיר או דברים כאלה. יכול להיות שהיינו יכולים לעשות משהו, אבל לא עשינו מה שגם את המינימום הזה. בדיעבד אני אומר שאני צריך להסתכל לעצמי בעיניים ולומר האם היינו יכולים להיות יותר טובים או לא בתחום הזה, היינו צריכים להיות הרבה יותר טובים. לטענת הקשר, הקונספירציה בשב"כ, לא מצאו חברי הוועדה כל ביסוס, אף שנחקרו עשרות עדים במשך דיונים ממושכים. באשר לפרשת אבישי רביב, סוכן השב"כ המכונה שמפניה, אשר הופעל והושתל כראש ארגון הימין הקיצוני אייל, השלכות פרשה זו נידונו בחלק החסוי של דוח שמגר. השירות טעה בהפעלת אבישי רביב. שירות ביטחון כללי הפעיל את אבישי רביב כמספר אחד בארגון. עכשיו, אסור להפעיל מספרי אחד בארגון, משום שזה השלב שבו אתה עובר ממצב שבו אתה צריך לפעול מודיעינית על מנת לקבל מודיעין, למצב שבו אתה צריך לייצר את המציאות שכנגדה אתה בעצם נאבק. ולכן הכלל שאומר אנחנו לא מפעילים מספר אחד בארגון, יהיה ארגון קיקיוני ככל שיהיה. זה כלל מספר אחד. התוכנית משודרת בחסות דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. בחוף שבו אתה לא שומע את הקריאות של המציל, תביא בחשבון שגם המציל לא ישמע את הקריאות שלך. אל תתמודד עם הים לבד. אם אין מציל, לא נכנסים. הגיע אליי חשמלאי. שלום. שלום. כדי להיות רגועה, רק היית צריכה לבקש ממנו רישיון חשמלאי בתוקף. הזמנת חשמלאי. אבל לא נעים. בבקשה. חשבת שתשאלי אותו באגביות כשתכיני לו קפה. מאיר? מה? אבל לא נעים. כמה סוכר? 2. חשבת על איזו חצי בדיחה, חצי שאלה כששילמת. אז מה, מאיר, אתה מאיר בתים כבר הרבה שנים? מה? אבל לא היה לך נעים. תודה! גם כשהשריפה פרצה, היה לך לא נעים. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. זה שידור מטורף, לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. בטקס קצר מקבל בצהריים מזכיר הממשלה את דוח הוועדה בשם ממשלת ישראל. הדוח הוא מורכב משני חלקים, ישנו הדוח הגלוי והדוח הסודי ביותר. אני מתכבד להעביר לך אותו.
אני דרך אגב זה שהצעתי את שמגר. אתה מתחרט על זה? אני מתחרט ולו באלף, אין ספק שמבחינת אישיות ציבורית אין שניים כמו שמגר. אבל אני מתחרט בגלל שהוא מרח מריחה אחת גדולה את כל הוועדת חקירה הזו, והותיר אחריו אותו מצב שהיה לפני שהוא נכנס לוועדת חקירה. בגלל שהוא לא התעסק בהסתה. לא התעסק בהסתה, לא התעסק בהמרדה. החליטו שהם לא בודקים את נושא הסתה והמרדה. כי הם אומרים לעצמם מה? כי הם אומרים להם יש כיסוי תחת. ממשלת ישראל בכתב המינוי שלהם לא כתבה להם שהם צריכים לעסוק בהסתה והמרדה. אני אמרתי לאדון שמגר, אז תגיד לי, זה בשביל מה מינו תותח על כמוך? הרי אתה אישיות משכמה ומעלה, ואם אתה חושב שמשהו פה לא תקין וצריך לחקור אותו, אז אתה כותב בלי בעיה, למרות שהממשלה לא ביקשה מאיתנו, החליטה הוועדה לפנות לממשלה ולבקש תיקון בכתב המינוי, מאחר ואנו רוצים כן לבדוק את הנושא של הסתה והמרדה. אבל גם הוא בחר בדרך הקלה. כרמי גילון, התפטרת לפני חודשיים, כאילו שחזית את המלצות הוועדה? אני, ברשותכם, הספקתי רק לעיין עיון ראשוני בדוח. אם קצת התרחקו, אני אוכל גם לראות את התגובה שהכנתי בכתב, שאותה אני רוצה ברשותכם לקרוא בפניכם. צר לי על כבודם של חבריי וצר לי על כבודי בכך שוועדת החקירה לא השכילה לרדת לעומק והיקף האחריות המוטלת על שב"כ ומפקדיו והבעייתיות המיוחדת שבמילוי משימותינו, במיוחד נוכח טרוריסט ורוצח יהודי שהוא עצם מעצמנו, בשר מבשרנו, כאזרחים במדינה דמוקרטית. פקודיי שעמדו לצידי בפני הוועדה הם מטובי האנשים, ולדעתי הוועדה מחמירה עמם, ואני חולק על חלק ממסקנותיה וחלק מהעובדות כפי שנקבעו על ידה. אולם ליבי אינו כבד עם הוועדה. ליבי כבד על הרצחו של יצחק רבין, מנהיג, מפקד ואדם אנושי, שנתן בי את מלוא אמונו. תחושת אובדנו היא המלווה אותי כל ימיי ולילותיי, והיא צו ליבי שהביאני להחלטת התפטרותי מיד לאחר הרצחו. כדאי שלא נאבד את הפרופורציות, ובל נשכח שרוצחו של יצחק רבין הוא לא אחד ממאבטחיו של ראש הממשלה המנוח, אלא יגאל עמיר, שלדבריו היה חוזר שוב ושוב על מעשהו. יגאל עמיר, תקום בבקשה. צודק עורך דין פליישמן, לך יש את זכות המילה האחרונה. נאלצתי לעשות את המעשה הזה, למרות שזה נוגד את הפנים ונוגד את כל השקפת עולמי. כי הנזק שהעתיד היה להיגרם, אם לא הייתי עושה את המעשה הזה, לעם ישראל הוא בלתי הפיך. יגאל עמיר בא ואומר, אני הושפעתי מהרבנים ומהאווירה הציבורית והכל, והרגשתי שאני לוחץ על ההדק בשביל עם ישראל. אפילו אז לא התעסקו בזה, אז מה אתה מצפה שמישהו יעסוק בזה? זה משפט שמהווה פה את הבעיה הקיומית של מדינת ישראל, הסתירה המהותית בין המדינה היהודית והמדינה הדמוקרטית. טוב, תודה רבה. לא התייחסות פה בכלל לנושא זה. טוב. הוועדה הזו נתפסה בעיניי בסופו של דבר חשיבותה כקליפת השום. הרי מאז היו ועדות, וינוגרד ואחרים וזה, ותמיד חוזרים לוועדות שהיו בעבר. אבל לא מזכירים את דוח שמגר מרצח ראש ממשלה שהיה לא ספק האירוע אולי הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל. אתה יודע מה הייתה הבעיה האמיתית של מדינת ישראל? הבעיה האמיתית של מדינת ישראל באותה תקופה, אלפים אמרו, אנחנו הולכים להרוג ראש ממשלה. אני הדחתי מאבטח משירות ביטחון כללי, מאבטח ראש ממשלה דרך אגב, שהוא יצא בריקודים כשרבין נרצח. שנים לאחר מכן הוא הגיע, הוא היה חייל מצטיין דרך אגב, והוריו בוכים, אומרים, מה אתה רוצה? כולם רקדו. אמרתי, תגידו, אתם מקשיבים למה? אמא שלו מורה, אבא שלו, אדם חשוב. אתם מקשיבים למה אתם אומרים? אומרים, כן, כל הציבור שלנו רקד.
כל הציבור שלנו הוסר האיום על ירידה מרמת הגולן. אמרתי, אתם שמים לב מה אתם מדברים? אני שאלתי אותו שאלה פשוטה. תגיד, אתה רקדת? הוא אומר כן. היה ילד ב-16-17. שאלתי אותו, איך אתה מסביר את זה? הוא אומר, שמע, זה היה פרץ של שמחה, מה יכולנו לעשות? את המציאות הזאת אנחנו לא הבנו. קראנו בעיתון את דברי אותו רוצח. שום חידוש לא היה בדבריו. כל מילה שמענו בשנה האחרונה בחוגי הציונות הדתית. אנחנו אשמים לחינוך של דור שלם, לחשיבה פרימיטיבית על פי סיסמאות וקלישאות. הנוער שלנו לא מסוגל להסתכל במציאות מורכבת. זה הופך להיות מסוכן. יגאל עמיר אבל הצליח, הוא שינה את ההיסטוריה. שינה את ההיסטוריה. הצליח בגדול. עד היום. עד היום, להפך, רק הולך ומחמיר. אני מעריך שיהיה פה עוד רצח פוליטי, שהוא יהיה סביב פינוי יהודה ושומרון. זה יבוא מכל הכיוונים, בעיקר מהרבנים, בגלל שהרבנים אין להם שום סיבה ללמוד איזשהו לקח. מבחינת הרבנים הקיצוניים, המערכת הוכיחה את עצמה. ולכן ההסתה והמרדה תימשכנה. ומערכת המשפט בישראל תמשיך בפוזה המתחסדת, אבל זכות הציבור, זכות הדיבור מסורה לכולם, ולפעמים המילים הורגות לא פחות מהכדורים.